גבירותיי ורבותיי, הם הגיעו מעבר לאוקיינוס בגובה ממוצע של 1.65 מטר במשקל משותף של 1,000 קילו. אני מציג לפניכם אתגרים no matter what. גשם יורד וזה חורף, תל אביב חסומה וגם חיפה. שב ילד שב, אני אומר לך שב, ושנינו נוסעים בדרכי עפר. מביט מבעד לסגורית, יש לנו ארץ, למה עוד אחת? בחוץ שקיעה של יום שני, ערבים מתפללים כי איזה חג. חבר למין מסע כזה בחורף מסתכל לי, רגליו צרות אבל ראשו חכם. שנינו במנוסה, כל פה זז הוא אומר, אתה גם אבא, אתה גם בן אדם. מביט מבעד לסגורית, עיניים יש לו רגישות, כן כן. מוזר לך אויב הזר, נראה לו אנושי וגם פוחד. יש לי אישה, זאת האמא שלך, ניסה אולי נגיע עד מחר. אם לא נעט, לא נפיל, לא נשים לב לפרטים, לא נגיע לארץ חדשה. לא נגיע לארץ חדשה. שתי כבשים עולות עליהם הדרך, לא נדרוס אותן, אנחנו לא דורסים. שב ילד שב, אני אומר לך שב, חלב בשפע זה עוד לא מרמיסים. הוא שולף מצלמה של כיס, הוא חושב שגן העדן מדויק, הוא מכחיש שקר לו שמפחיד, צלם כשנזכור מה שהיה. אז אני אומר לו, קראתי בעיתון על אחת בת 100 שכל חייה עשתה מעשים טובים. נשאר ילד שב, אני אומר לך שלא כל האנשים נולדו רעים, אבל היא מזמן, היא מתה די מזמן. אביך הוא ימות גם יום אחד. לא גן העדן לא קיים, אולי קיימת ארץ חדשה. יש לי אישה, זאת האמא שלך, ניסה אולי נגיע עד מחר. אם לא נעט, לא נפיל, לא נשים לב לפרטים, לא נגיע לארץ חדשה. איך נגיע